אני שמחה להזמין לבמה את איתי הטוב וטל אבני מבית הספר למחול עכשווי ביפו. בית הספר פועל כבר 6 שנים, ובעצם החברים שלו מאמינים שתנועה יכולה ליצור גשר ושפה משותפת בין חברי קבוצות שונות בחברה. אתם יושבים בנוח? שבו, שבו בנוח. יש מספיק כיסאות! טוב שיש מספיק כיסאות. אני תמיד אומר שטוב שיהיו מספיק כיסאות, אפילו יותר. אתה אף פעם לא יכול לדעת מי בא. אתה אף פעם לא יכול לדעת מי בא. ככה זה, כשפתאום מצלצלים בדלת. ואם בא מישהו? אם בא מישהו... מה הוא רוצה? קודם... רוצה לשבת. אנשים הולכים ברגל... אנשים הולכים ברגל, היפים... רוצים
רוצים לשבת. הרגליים כואבות. רגליים כואבות. יש כל מיני אנשים. יש כל מיני אנשים. היום נוסעים במכונים, יושבים במכונים ונוסעים. ואז הם באים ו... הם אומרים שאין להם זמן, ושצריך ללכת. זמן, אף פעם אין להם זמן. אף פעם אין להם זמן. משה. ואז הוא יושב קצת. והולך. וזה בגלל שהוא לא הולך ברגל. יש לו מכונית. יש לו מכונית. כי אם לא היו מכוניות, אנשים היו הולכים ברגל. ואז היה להם חשק לשבת. אם יש מכונית, אין זמן לשבת. אבל חשוב מאוד שתמיד יש כיסא אחד יותר. וגם האוויר פה טוב! האוויר פה טוב מאוד! אם לא פותחים חלון, האוויר פה טוב מאוד! אם לא פותחים חלון, האוויר פה טוב מאוד!